והתחושה הזאת של המרדף לסגור את החודש היא מוכרת לכל כך הרבה מאיתנו. ובדיוק על זה אנחנו הולכים לדבר, דרך הסיטור של אסף ודנה. תראו, על פניו, הכל נראה בסדר גמור. זוג עם 2 בנות, הכנסה יציבה של 15,000 שקלים נטו בחודש. זה אמור להספיק, נכון? אבל במציאות, כל סוף חודש מביא איתו את אותה תחושת חנק, את אותו הלחץ. הכסף הפך לסוג של עננה כזאת מעל הבית. ופה, אתם יודעים, פה בדיוק מתחיל כל המתח, זה ממש לב הסיפור. אסף מנסה לדבר, לפתוח את הנושא, ונתקל בחומה. דנה פשוט לא רוצה שיחות כאלה, מכירים את זה? אז התסכול שלו רק הולך וגובר, וההרגשה הכללית שהם רצים על הליכון. עובדים קשה, מזיעים, נותנים את הכל, אבל לא באמת מתקדמים לשום מקום. וזה בדיוק העניין, הסיפור שלהם הוא לא איזה משהו חריג, הוא המציאות של כל כך הרבה בתים. זאת התחושה הזאת של הישרדות, של רק לסגור את החודש, במקום ממש לחיות. הפחד הזה, לפתוח את האפליקציה של הבנק, או ההמנעות הזאת מלדבר על כסף, למרות שהוא תמיד שם, ברקע של הכל. אבל אז קורה משהו. משהו קטן שמשנה את התמונה. אסף גולל בפייסבוק ונתקל במשפט, שים את העתיד מול העיניים ותראה איך ההווה מסתדר מעצמו. והמשפט הזה, הוא פשוט תופס אותו. זה היה הטריגר, נקודת המפנה שהובילה אותם להחלטה. טוב, בואו ננסה משהו אחר. אז הם פותחים את פלנגרם, ועכשיו שימו לב, בלי טבלאות אקסל מסובכות, בלי להרגיש אשמה על כל שקל. פשוט עונים על 3 שאלות, זה הכל. כמה כסף נכנס בחודש, כמה בערך עולים החיים, והכי חשוב, מה באמת רוצים מהעתיד? חופשה עם הבנות, להחליף את האוטו הישן, לעזור לילדה עם חוגים. בפעם הראשונה השיחה היא לא על איפה לקצץ, אלא על מה שבאמת, אבל באמת חשוב להם. ואז מגיעה התשובה. וזה לא איזה דוח נוזף או אצבע מאשימה, זה פשוט מספר. מינוס 1,200 שקלים. זה מה שכתוב. זה הפער בין המצב היום לבין הגשמת כל מה שחשוב להם. ופתאום, המפלצת הזאת, אין לנו מושג מה קורה עם הכסף, קיבלה פלים. וזה היה, וואלה, זה היה הרבה פחות מפחיד ממה שהם דמיינו. וכאן קורה הקסם האמיתי. כל הפחד הזה מהלא נודע פשוט מתחלף, בהקלה, בבהירות. אסף מסתכל על דנה ואומר לה, אז זאת האמת, והיא לא כזאת נורא כמו שחשבתי. תמונה אחת, פשוטה, שהרגיעה את כל הסערה. פתאום הבעיה היא לא איזה הר ענק, אלא משהו שאפשר להתחיל לטפל בו. אוקיי, אז בואו נקפוץ רגע קדימה. 6 חודשים עברו. אסף ודנה כבר הצליחו לבנות לעצמם קרן חירום, יש קצת אוויר לנשימה, הם מתחילים להרגיש יציבות. ואז, בום. מגיע המבחן האמיתי של כל השיטה החדשה הזאת. השיחת טלפון הזאת, אסף בוא רגע לחדר ישיבות. שינתה הכל. מכתב פיטורים. עכשיו, פעם סיטואציה כזאת הייתה מתכון בטוח לקריסה, לפניקה, אבל הפעם התגובה הראשונה שלהם הייתה אחרת לגמרי. בלי דרמה. הם פשוט פתחו את פלנגרם, התקנו את שורת ההכנסה וראו את המציאות החדשה מול העיניים. ומה הם גילו? שקרן החירום שבנו נותנת להם 0.5 שנה. 6 חודשים שלמים של שקט. הניגוד הזה הוא בעצם כל הסיפור. בצד אחד, מה שהיה קורה פעם, פניקה, ריצה לבטל את כל החוגים, את הקבלים, הכל, מתוך לחץ, ובצד השני, מה שקרה עכשיו, תמונה ברורה וזמן. זמן לחשוב. הם הבינו שיש להם זמן לתכנן את הצד הבא, לא רק להגיב באימפולסיביות. והשיפט הזה, מפחד לשליטה, זה כל ההבדל שבעולם. וזה העיקרון הכי חשוב פה, הפשטות. פעולה כל כך קטנה, כן? פשוט לעדכן מספר 1, והתגמול הרגשי שהם קיבלו היה עצום. מה שיכול היה להיות קטסטרופה משפחתית, הפך לאירוע שאפשר לנהל אותו. הם הפכו את המשבר הזה להזדמנות. הזדמנות לחשב מסלול מחדש. אז בואו נראה איך כל הלקחים האלה מהמשבר הפכו להיות חלק מהשגרה החדשה והרבה יותר רגועה שלהם. איך הם עברו מלהיות מכבי אש של הבית לכאלה שהם באמת בונים את העתיד שהם רוצים. תדמיינו רגע את הסיטואציה. דנה בקניון, רואה סמלה מהממת 400 שקלים. פעם זאת הייתה יכולה להיות קנייה אימפולסיבית כזאת, פיצוי רגעי. אבל עכשיו, מול העיניים שלה, קופצת התמונה של החופשה המשפחתית שהם מתכננים. והבחירה פתאום היא קלה. היא מוותרת על הסמלה, אבל במקום להרגיש החמצה, היא מרגישה ניצחון. ניצחון קטן. היא בחרה חוויה משמעותית על פני עוד חפץ בארון. הם ממש גילו שזה קצת כמו לשחק משחק, רק שזה לא משחק מחשב, אלא החיים האמיתיים שלהם. הם התחילו לשחק עם העתיד. רגע, מה יקרה אם נוסיף עוד 300 שקל לחיסכון כל חודש? איך זה יקדם אותנו לחופשה? וזה שינה הכל. במקום להרגיש שהם כל הזמן עושים חשבון, הם הרגישו שהם מעצבים את החיים שלהם. וזה הפך את כל הסיפור הזה למשהו כיפי ומעצים. ואז
החיים מביאים עוד הפתעה. הפתעה גדולה. באחד הערבים, בזמן שהם יושבים לעדכון החודשי שלהם, דנה מספרת לאסף שהיא בהיריון. והתגובה הראשונה, שמחה. פשוט שמחה תאורה, התרגשות. הפחד הכלכלי, שהיה פעם תגובת ברירת המחדל לכל דבר, פשוט נעלם. הוא לא היה שם. עוד באותו ערב הם פותחים את הסימולציה, הם מכניסים את הנתונים החדשים ורואים איך זה משפיע על האיזון הכללי. אבל אז הם מתחילים לשחק עם זה. אוקיי, אז מה אם דנה תחזור לעבוד קצת אחרת אחרי חופשת הלידה, ומה אם השנה נוותר על הטיסה לחול ונעשה במקום טיולי קמפינג שהבנות מתות עליהם? צעד אחרי צעד הם בונים תוכנית חדשה שמרגישה להם נכון, והשקט חוזר. וזאת, בסופו של דבר, התוצאה האמיתית. השינוי הוא לא עד במספרים בחשבון הבנק, ממש לא. פתאום אין מריבות על כסף, פשוט אין. יש יותר שקט בבית, יש אווירה רגועה שהבנות שלהם מרגישות אותה לגמרי. השיחות הן כבר לא על כסף, הן על חלומות. אותו שקט כלכלי פשוט יצר אווירה הרבה יותר טובה לכולם. הסיפור של אסף ודנה בעצם מראה לנו שאפשר לעבור ממצב של הישרדות, של מרדף, לחיים של ביטחון ובחירה. ולא, זה לא דורש להיות איזה גאונים פיננסיים, זה דורש רק דבר אחד, תמונה ברורה, פחות מרדף, יותר בחירה. פשוט מתחילים. וזה משאיר אותנו עם שאלה אחת, לא? מה התמונה שלכם מספרת? מה היה קורה אם גם לכם הייתה מול העיניים תמונה כזאת, ברורה, של ההווה והעתיד? אילו בחירות היו נעשות אחרת? כי אולי, ממש כמו אסף ודנה, גם אתם תגלו שהשקט הוא נמצא במרחק של תמונה אחת פשוטה.